והיה כי תבוא אל הארץ אשר יהוה אלוהיך נותן לך נחלה, וירשתך וישבת בה. והיה כי תבוא אל הארץ אשר יהוה אלוהיך נותן לך נחלה, וירשתך וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר יהוה אלוהיך נותן לך, ושמת בטנה, והלכת אל המקום אשר יבחר יהוה אלוהיך לשכן שמו שם. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, אשר יהוה אלוהיך נותן לך, ושמת בטנה, והלכת אל המקום אשר יבחר יהוה אלוהיך לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגעתי היום ליהוה אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע יהוה לאבותינו לתת לנו. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגעתי היום ליהוה אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע יהוה לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן הטנה מידיך, והניחו לפני מזבח יהוה אלוהיך. ולקח הכהן הטנה מידיך, והניחו לפני מזבח יהוה אלוהיך. וענית ואמרת לפני יהוה אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. וענית ואמרת לפני יהוה אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. וניצח אל יהוה אלוהי אבותינו, וישמע יהוה את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. וניצח אל יהוה אלוהי אבותינו, וישמע יהוה את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. ויוצאנו יהוה ממצרים, ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמורה גדול, ובאותות, ובמופתים. ויוצאנו יהוה ממצרים, ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמוראה גדול, ובאותות, ובמופתים. ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי יהוה, והנחתו לפני יהוה אלוהיך, והשתחווית לפני יהוה אלוהיך. ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי יהוה, והנחתו לפני יהוה אלוהיך, והשתחווית לפני יהוה אלוהיך. ושמחת וכל הטוב אשר נתן לך יהוה אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך.
ושמחת וכל הטוב, אשר נתן לך יהוה אלוהיך ולביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. כי תכלה לעשר את כל מסר תיבתך בשנה השלישית שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך ושבעו. כי תכלה לעשר את כל מסר תיבתך בשנה השלישית שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך ושבעו. ואמרת לפני יהוה אלוהיך, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. ואמרת לפני יהוה אלוהיך, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. לא אכלתי ועוני ממנו, ולא ביארתי ממנו בטמא, ולא נתתי ממנו למת. שמעתי בקול יהוה אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. לא אכלתי ועוני ממנו, ולא ביארתי ממנו בטמא, ולא נתתי ממנו למת. שמעתי בקול יהוה אלוהי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל, ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל, ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו, ארץ זבת חלב ודבש. היום הזה יהוה אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. היום הזה יהוה אלוהיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. את יהוה המרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. את יהוה המרת היום להיות לך לאלוהים וללכת בדרכיו ולשמור חוקיו ומצוותיו ומשפטיו ולשמוע בקולו. ויהוה המירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. ויהוה המירך היום להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש ליהוה אלוהיך כאשר דיבר. ולתתך עליון על כל הגויים אשר עשה לתהילה ולשם ולתפארת, ולהיותך עם קדוש ליהוה אלוהיך כאשר דיבר.